שלום וברכה מוריי ורבותיי, ערב שבת שלום, שבת פרשת חוקת. ובפרשתנו מגלה הקדוש ברוך הוא למשה רבנו את סודה של פרה אדומה. אותו סוד, עליו שלמה המלך אומר דורות לאחר מכן, אמרתי אחכמה והיא רחוקה ממני. שלמה המלך החכם מכל אדם, שעל הפסוק ותרב חוכמת שלמה מכל בני קדם, אומרים רבותינו שהוא היה חכם יותר מכל קודמיו גם יחד. אם היית לוקח את המוחות של כל בני האדם עד דורו של שלמה ושם על כף המאזניים, מוחו של שלמה היה מכריע את כולם בחוכמתו. חוכמתו הייתה כפולה ורבה הרבה יותר אפילו משל אביו דוד המלך. ומה שלמה המלך מגלה לנו? אף חוכמתי עמדה לי. דורשים רבותינו הקדושים במדרש, חוכמה שלמדתי באף היא זו שעמדה לי. כלומר, נכון שהוגדרתי על ידי האלוקים כחכם מספר אחד בעולם. נכון שהעולם כולו לא יכול לעמוד בחוכמתי. ונכון שכאשר אני לא מצליח להבין משהו אחד מכל התורה כולה, אני כבר הופך את העולם ומוציא על כך פסוק, אמרתי אחכמה והיא רחוקה ממני. אבל אם מעניין אתכם מהיכן שאבתי את החוכמה שלי, אני רוצה לגלות לכם שדווקא בתקופות הקשות, דווקא בתקופות הרעות, דווקא בימים שבהם לא ראיתי אור בקצה המנהרה, שם גדלתי, שם צמחתי ושם הפכתי לחכם מכל האדם. רבותינו לימדו אותנו שאחד בצער טוב יותר ממאה שלו בצער. שעה של לימוד, שעה של קיום מצוות, שעה של מעשה טוב שנעשה מתוך צער, שווה הרבה יותר אפילו ממאה מעשים דומים בימים שאינם של צער. זה כל כך מתאים לתקופה שלנו, זה כל כך מתאים לימים הקשים שבחיים של כל אחד מאיתנו, וזה כל כך מתאים לאתגרי החיים אותם מעניק לנו הקדוש ברוך הוא ובשפע לא קטן. כל אחד מאיתנו אמור להבין, לא רק שהשכר על מעשה טוב בימים קשים הוא כפול 100, אלא גם מה שמעצים אותך בקיום המצווה, מה שהופך אותך לגדול ולחזק יותר, הוא פי 100 כאשר אתה עושה את זה מתוך קושי ומתוך צער. לא נשברים, לא מתרסקים, לא מאבדים את הדרך, ממשיכים, 7 יפול צדיק וקם, וזוכים לאחר מכן להגיע להצלחה הגדולה, לשפע הגדול ולימים המדהימים והיפים ביותר. ברכת שבת שלום ומבורך ממני ומכל צוות החיזוק היומי העולמי האוהב, מעריך, מוקיר, מעריץ ומה לא, וברוכים תהיו.